מה קורה חברים שלי? כאן לוי דה קינג ועוד סרטון, והיום אני הולך ללמד אתכם דווקא קסם עם קובייה הונגרית. אוי, נפל, סורי על זה. קסם שגם יכול להפיל אנשים ממש שטובים בקובייה הונגרית, ותאמינו לי שאתם לומדים את הקסם הזה, אתם לא יכולים להפסיק לעשות אותו. אז יאללה, בואו נתחיל. אז יאללה, קודם כל אני אראה לכם את הקסם ואז אני אלמד אתכם אותו. אז יש לי כאן קובייה מעורבבת, אני אפילו יכול שוב לערבב אותה. אוקיי? ועכשיו אם אני אחזיק אותה ויעשה ככה, היא נפתרת בשנייה. בואו נראה. אוקיי, אז קודם כל לפני שלומדים טיפ ממני, אם אתם רוצים לדעת את הקסם הזה, קודם כל אתם צריכים לדעת איך לפתור את הקובייה. כי כדי שתלמדו אותו, אתם צריכים לפתור את הקובייה כמה וכמה פעמים. אז אם אתם לא יודעים לפתור קובייה, קודם כל תלמדו לפתור קובייה ואז תיגשו לקסם. עוד טיפ קטן, כדאי שתשתמשו בקובייה טובה יותר שמתאימה לקסמים ממש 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 טובים. אז יאללה, בואו אני אלמד אתכם. רגע. אוקיי, עכשיו אני עומד לגלות לכם סוד. יש חצי שהוא פתור, ויש חצי שהוא לא פתור. עכשיו אני עומד להסביר לכם איך להגיע לאלגוריתם המיוחד הזה. אוקיי, אז מה שאתם צריכים כדי להגיע לאלגוריתם הזה, קודם כל זה קובייה פתורה, ואתם יכולים להתחיל מאיזה צד שאתם רוצים. אני מעדיף להתחיל עם הירוק והצהוב. ואז האלגוריתם הולך ככה, אתם יכולים לרשום את זה כדי שתזכרו, שאתם יכולים פשוט לזכור את זה בעל פה. אוקיי, אז האלגוריתם הולך ככה. אתם במצב הירוק, או באיזה מצב שאתם רוצים, אני מעדיף ירוק, ואז אתם עושים אחד הצידה ואחד הצידה, אבל משתי הצדדים, למעלה הצידה ולמטה הצידה. אוקיי? שלב שני אתם עושים 2 למטה בהכי שמאלי, ואז 1 ימינה בהכי למעלה. אני אחזור על זה. אתם במצב הירוק, אתם עושים 1 שמאלה, 1 ימינה, 1 ימינה בשתי הצדדים, 2 למטה, ואז 1 שמאלה. עד כאן זה קל. ואז אתם עוברים לצד הצהוב, ואתם עושים את זה 2 למטה, 2 הצידה, 2 למטה, 2 הצידה. אוקיי, אתם עושים את זה, ואז מה שאתם עושים הוא, אתם חוזרים לירוק, וזה מה שאתם עושים. אתם עושים 1 למטה, בהכי שמאל, מסובבים נגד כיוון השעון. זאת אומרת שזה היה ככה, 1 למטה, ונגד כיוון השעון. ואז מה שאתם עושים, נכון, בהתחלה עשינו 1 ימינה ו1 ימינה משני הצדדים, עכשיו עושים 1 שמאלה ו1 שמאלה משני הצדדים. ואז מה שאתם עושים הוא להרים 1 למעלה, הכי ימין למעלה, להשלים את הירוק, ואז אתם מסובבים 1 שמאלה כדי להשלים את הירוק הזה, ואז אתם רואים שגם בפינה כאן למטה יש ירוק. מה שאתם עושים הוא אתם מסובבים פעמיים, כדי שהירוק הזה יתאים, 1 למטה, ואז אתם פשוט משלימים את הלבן. וזה האלגוריתם. אוקיי, אז אני אחזור שנייה מההתחלה, כי אני מרגיש שקצת בלבלתי אתכם. אני אחזור פשוט אחורה. אוקיי, עכשיו מה שאתם עושים הוא, אתם מתחילים עם הירוק, 2 הצידה, 2 ימינה, 2 למטה הכי שמאלי, ואז עושים 1 שמאלה. ואז אתם עוברים לחזרה לצהוב, או לאיזה צבע שאתם נמצאים בו כרגע, 2 למטה, 2 הצידה, 2 למטה, 2 הצידה. אוקיי, ואז אתם אומרים להגיע למצב הזה, שיש כאן את סוג של הפלוס הלבן הזה, סוג של החץ הצהוב, ואז אתם חוזרים לכאן, 1 למטה, ואז אתם מסובבים נגד כיוון השעון, ואז אתם עושים 2 שמאלה, 1 למעלה כדי להשלים את הירוק, ואז מה שאתם עושים הוא 1 שמאלה, 2 נגד כיוון השעון, 1
אחד למטה, ואז אתם משלימים את הכתום ואת הלבן, וזה מה שנוצר לכם. עכשיו איך אתם עושים את הקסם? מה שאתם עושים הוא כזה. אתם מחזיקים את הקובייה, יש את החצי הפתור והחצי הלא פתור, ואז אתם מחזיקים את הקובייה ככה, כדי שהאמצע של החצי הלא פתור יהיה בכיוון של המתנדבים שלכם. אז כשאתם מחזיקים ככה זה נראה כאילו יש אשליה שאם אתם רואים חצי לא פתור אז בטח כל הקובייה לא פתורה, אבל עכשיו זה לא ככה. ואז מה שאתם עושים הוא כזה. עוד טיפ ממני, אם אתם רוצים לשדרג את זה ואתם יודעים לעשות ערבוב שחוזר למקום, נגיד כזה, אתם מערבבים ואז זה פשוט חוזר לאותו דבר, אז זה יכול להיות שישדרג את הקסם. טיפ ממני, תעשו את זה. אחרי שעשיתם את זה או לא, אני לא יודע מי אתם, אז אתם מחזיקים ככה את הקובייה שהאמצע להם, ואז אתם בזריקה הופכים ככה את הקובייה. אבל הבעיה היא שאפשר לראות שאתה הופך, אבל כשאתה זורק את זה מהר, נראה שפשוט כל הקובייה פתורה. ועוד אשליה שאפשר לעשות זה, בזמן שהקובייה לא יורדת ככה, בזמן שהקובייה יורדת אתה יכול לשים את היד שלך. ואז זה נראה הרבה יותר טוב, אתם מבינים? אז יאללה, תעשו את זה לחברים. מקווה שאהבתם, תתנו לייק, תתנו בסאב, תרשמו לערוץ אם אתם רוצים עוד תכנים של קובייה הונגרית. כי זה פעם ראשונה שאני אעשה את זה בערוץ ואני אשמח שתגידו לי אם אתם אוהבים את זה. אז יאללה ביי חברים.